מה קורה חברים? היום אני עושה קידום להרבה ערוצים, קידום מיוחד במינו. אמרתי שאני לא עושה הרבה קידומים, אבל זה קידום ככה שובר את הכללים. זה הערוץ הראשון, Little Pig Studios. תרשמו אליו, הוא הכי עזר לי. אולי הוא פרש, אבל הוא גבר. תרשמו לגוקו-סן. כשיעלו לו הסאבים, הוא יחזור בענק. תרשמו אליו. תרשמו אליה בגדול. אתם חייבים להירשם אליה עם פעמון, לכל הערוצים עם פעמון, אחרת מה הטעם? יש לה ערוץ ממש נחמד ומעניין, היא בבא, ותרשמו עם פעמון גם. תרשמו כמובן גם אליו עם פעמון, יש לו ערוץ ממש טוב, הוא עשה לי כמה קידומים ופשפשתי לצערי, אז יאללה, תרשמו אליו עם פעמון. תרשמו לאל כהל אפקטים, יחל כהל אפקטים. יש לו אפקטים ממש מגניבים. תרשמו אליו עם פעמון, כמובן. תרשמו לערוץ הקידומים הרשמי, זה כאילו עוד ערוץ של גוקו-סן, אבל הוא יעשה לכם קידום, כן. תרשמו עם פעמון, יאללה. תרשמו גם לאפיק בוקס עם פעמון, כמובן, גם אליו. תרשמו אליה עם פעמון, היא ממש עזרה לי, ילדה רצינית רצח, היא ממש נחמדה, ויאללה, תרשמו אליה עם פעמון. תרשמו גם לגולדן טיווי, הוא ילד בכיתה שלי, כאילו אני בכיתה חדשה למי שעוד לא יודע, הוא ממש גבר, ותרשמו גם אליו עם פעמון. תירשמו גם אל עומרי אל מקייס, הוא ממש מלך ונחמד וגבר ובאבא. ויאללה. גם לדניאל ברגי, תנו סאב עם פעמון. הוא ממש נחמד, היה לנו קצת מריבות וזה. וואי, אבל בבקשה תירשמו אליו, הוא גבר ובאבא. וואי! ויאללה. כמובן שאתם צריכים להירשם גם אליי, שיש לי 22 רשומים. סליחה, ממש סליחה, 222 רשומים שסוף סוף הגעתי לזה, היום הסתכלתי וגיליתי בחודש האחרון קיבלתי 41 רשומים שזה מטורף, שזה כאילו בחודש אחד שישית ממה שהשגתי בשלוש שנים בערך, שנתיים כמעט, לא, סליחה, לא שישית, הרבה יותר, שליש, שזה ממש יפה, אבל כאילו עכשיו 222, אז 42 זה שליש מזה, שישית מזה, קצת פחות או יותר, יותר קצת, אבל כאילו 180, לפני חודש, זה היה באמת שליש.